שלא שיחקתם באש? איך נדע שלא שיחקתם באש? במדרגות אני כמו דולי, הולי שיט, אני מפתיע, אתם לא צריכים לקרוא לי בלי שום דבר ביד ואני בולים. תראו את העניין נדלק כמו מולים, בטח לא תתפוס אותי עם הפנס על הפנים, אני בזון שלי מפליל אותך כמו זומבי, מתוקי אנשי פול הלוקי, תוך שנייה כמו להימורים אבל בתוך נהיה פסה מגלגל אותם בתוך נהיה רוקח שחטה מסתובב כאילו דוני תמלא עוד כוס של קוני יק, אף פעם לא הולך לישון אני בתוך צ'יס פאט. אוי ובוי, לא יכול לישון אני בתוך צ'יס פאט, לא יכול לחלום בתוך צ'יס פאט, לא יכול לישון, לא יכול לחלום, לא יכול לישון אני בתוך צ'יס פאט. אחד אחד בבקשה, באים בבת אחת אומרים על מה אתה שם, גלים בדרך הקשה, אתם יכולים לראות אותי רק דרך חדשה, ואם אתם לא מוצאים אותי אני על דרך חדשה. בגדר המלצה כדאי לשמור מרחק, יש לי אלבום בהרצה ועוד אחד שכבר נמחק, זה לא נחמד, זה יעצור אותה. אני לא נלחם באף אחד, לא זמר להיט אחד, ראש העיר איתי בצד, לא חולדאי. מי? אני אדוני? אתם בכלל לא מודעים, לא ניגשים לזה באופן בורגני, אתם מאורגנים, יש לנו מה לעשות, התוקף הוא לעוד ארבע שנים, הירקות שלי כולם מאושנים, אני אייל שני, כולכם מאושרים, הסמפלים לא, על מה נעבוד, מודש לכל הטמבלים פה, תלכו כבר ללמוד, אני תקוע, וזה קורה לי בלילות עם הפנס על הפנים, אני עולה במדרגות ואני, ואני אהפוך אותך לפוחלץ. לא יכול לישון אני בתוך צ'יז קיבלתם קריאה ב... SOS! קריאה במענה!